אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אך שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. יש לי חבר שגר עם אבי ואימו, עם אחי וגם עם אחותו, ויש חתול וכלבלב ואפילו צב, ואני אוהב אותו. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אח שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. יש ילדה שגרה רק עם אמא, אביה גר רחוק, ולמרות שהיא נפגשת עם כל אחד לחוד, עם שניהם נעים לצחוק. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אך שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. אני מכיר אחד שרק עבר לחן מקריית אתר, ומי שבראש המשפחה שלא עומדת התפלאו, אבל זאת סבתא. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. יש שם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אך שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. קרני השמש היו
תראו כמה היא מסטיק, אך איזו שמש גדולה.
יש הרבה דברים שמזיזים את הגוף. את הגוף! לכופף, למשוך, לקפוץ וגם לצוף. גם לצוף! אם אתם כבר מוכנים, היכנסו לעניינים. כשברני מבקש עושים דחוף. יש הרבה דברים שמזיזים את הגוף. את הגוף! לכופף, למשוך, לקפוץ וגם לצוף. גם לצוף! כן היה פה נהדר, וחבל שזה נגמר. מחר נזיז את הגוף ביחד שוב. בתקבר נסתכלתי לי ומצאתי בו דברים, בורג וצבע ומדבקות ושני חוטים קצרים. אז בואו נשאל את עצמנו מה נעשה היום. עם תקבר נ ועם קצת דמיון אנחנו פה נגשים חלום. כן, אנחנו פה נגשים חלום. מאה צורות, אלף צורות, את כולן נצבע עכשיו. יש ארבע צלעות, ריבוע זה נקרא. יש ארבע צלעות, ריבוע זה נקרא. והצלעות כולן שוות. הן שוות! והצלעות כולן שוות. הן שוות! אז עשר צורות, מאה צורות, את כולן נצבע עכשיו. מאה צורות, אלף צורות, את כולן נצבע עכשיו. זה עיגול בטוח, הוא כזה עיגול. זה עיגול בטוח, הוא כזה עיגול. כן, ככה כל עיגול נראה. כן, ככה כל עיגול נראה. עשר צורות, מאה צורות, את כולן נצבע עכשיו. מאה צורות, אלף צורות, את כולן נצבע עכשיו. זהו משולש עם שלוש צלעות. זהו משולש עם שלוש צלעות. כן, זאת צורת המשולש. משולש? כן, זאת צורת המשולש. משולש? כן, עשר צורות, מאה צורות, את כולן נצבע עכשיו. מאה צורות, אלף צורות, את כולן נצבע עכשיו.